דני, מה אתה הולך להדגים לנו עכשיו? אני הולכת להגיד לכם איך אני קוראת. בעברית. בעברית. כמה שיעורים היו לך בעברית? 2. אוקיי, בוא נראה. אבא בבית. סבא בבית. תעבור עמוד, יפה. אני אראה לך. בסדר, תעבור עמוד. הלאה. אבא, נחש בבית. אוקיי. ועוד עמוד אחד. לא, 2, לא? לא. אני רוצה שזה אוקיי. חנה בבית חסה. וגם אביגיל רוצה. סבא רואה נחש, אבא רואה פיל. אוקיי, זה לא רואה, אתה רואה את הקמץ מתחת לרייש? זה רע. כל הכבוד מתוק, כל הכבוד.